אנחנו במבזק מיוחד עם בשורה המגיעה מבית יד שרה בירושלים. במרכז ההשאלה שבבית יד שרה נפתח מרכז חדש, ובו כלל הציוד והאביזרים שהאם והילד צריכים לקראת ולאחר לידה במתחם ייעודי ונגיש. צריכים הריסה, כיסא בטיחות, משאבת חלב, משקל לתינוק ועוד פרטי ציוד רבים נוספים? גשו כעת למתחם, לאם ולילד. אספו את הציוד בעצמכם ותתחדשו. מתנדבת המרכז עומדת לרשותכם ותשמח לסייע לכם בפתרונות השונים. והעיקר, שניפגש בשמחות.